שלום לכם. זה קרה בסמינר ערכים בשמחת תורה. ברגע שעליתי לתורה לעליית לוי, עוד לפני שהספקתי לברך את ברכות התורה, נשמעה הזעקה הראשונה. בהתחלה אף אחד מאיתנו לא הבין בדיוק מה קורה, אבל כשהשומר עדכן אותנו במתרחש, וכשחלק מהמשתתפים באו לעדכן שהם מגויסים ושנתפלל עליהם, שמחת החג הושבתה, וגם נושאי ההרצאות הוחלפו בנושאים מתאימים יותר. אתמול התקשר אליי אחד ממשתתפי הסמינר וביקש לשאול שאלה. בסמינר, כך הוא אמר, הצגתם בפנינו את נבואות התורה שהתגשמו במלואם, ולכן אני מתקשר אליך. תגיד, אהרון, מה יהיה? איך אתה מסביר את מה שקורה? איך זה קרה? איך אף אחד לא ידע? איך אף אחד לא התריע? וחוץ מזה, אם יש השגחה פרטית, אהרון, ואם אנחנו באמת עם סגולה, ואם הקדוש ברוך הוא אכן אוהב אותנו, אז איך הוא מרשה לרוצחים אכזריים וצמאי דם כאלה לשחוט נשים וילדים? כתוב על זה משהו בתורה? תגיד, יש נבואות שעוסקות בתקופה שלנו? אתה שואל שאלה טובה, אמרתי לו, הבעיה היא שאני לא יודע לענות עליה, כי כשהיו בינינו נביאים, רק הם היו יודעים להשיב על שאלות מהסוג הזה, ובימינו אין נביאים, ולכן אין לי שמץ של מושג למה זה קורה ומה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אבל מה שבכל זאת הופך את השאלה שלך למסובכת הרבה יותר היא העובדה שלמרות שאין נביאים ואין מי שישיב על השאלה שלך, התורה דווקא מחייבת אותנו לשאול אותה, כפי שכתוב בתורה בפרשת אחרית הימים, פרשת ניצבים, וכך כתוב שם. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת, מחרי האף הגדול הזה. וכאן אמרתי לו, מתעוררת בעיה. אם אנחנו מחויבים לשאול על מה ואין מי שיענה, אז לשם מה לשאול? והתשובה פשוטה. נכון, אמרתי לו, אמנם אין לנו נביא שישיב לנו על השאלה הקשה, אבל התורה דורשת מאיתנו להתבונן ולנסות להבין, וגם אם התשובה לא נכונה באמת, אם היא גורמת למתבונן לשינוי ולהתעוררות, היא הופכת לנכונה, לפחות בשבילו. כעת אמרתי לשואל, אם אתה רוצה להבין מה אני לומד מהאסון הנורא שפוקד אותנו, אני אשמח לשתף אותך, ובתנאי אחד שתזכור שלא מדובר בסיבה לאסון, אלא בתובנה שאני ניסחתי לעצמי, ואם בכל זאת תרצה לאמץ אותה גם אתה, זה בסדר גמור. יש שני דברים, אמרתי לו, שאי אפשר להתעלם מהם, גם אם מאוד רוצים, ויש ביניהם מכנה משותף. מצד אחד, אי אפשר להתעלם מהמעבר הקיצוני בין השגרה של אתמול למלחמה של היום. מצד שני, ובדיוק באותה עוצמה, אי אפשר להתעלם בין הפילוג של אתמול ובין האחדות של היום. אם הייתי שואל אותך אתמול, אם ישנה אפשרות שבמדינת ישראל יתווכו יהודים בדיוק כמו בתקופות האפלות ביותר שעבר עם ישראל בגלות, נכון היית לועג לי? בדיוק באותה מידה אמרתי לו, אם היית שואל את עצמך אתמול, אם אתה רואה אפשרות שהמחלוקת שקורעת אותנו כבר כמה שנים תעבור מן העולם ברגע אחד, האם אז לא היית לועג לי באותה מידה? תגיד אתה, אפשר להתעלם מההקבלה הזאת? אז נכון, אמרתי לו, אני לא מתיימר לדעת את דרכי ההשגחה, וגם אני לא יודע לעשות חשבונות, ובעיקר אני גם לא טוען שמה שאנחנו עוברים כעת הוא חס וחלילה עונש על משהו. מה שאני עושה, דבר אחד פשוט. המלחמה הזאת, אין ספק שהיא חדה אותנו, את כולנו, ימנים ושמאלנים, דתיים וחילונים. המלחמה הזאת, אמרתי לו, מלמדת אותנו בדרך הקשה והנוראה, שבעיני האויבים שלנו אין הבדל בין אברך מאופקים לקיבוצניק מיישובי העוטף, ושהחלוקה המלאכותית למלכות יהודה ומלכות ישראל היא חלוקה ריקה מתוכן ושאין לה אחיזה במציאות. זה מה שאני לומד מהאסון הנורא שאנחנו מצויים בעיצומו, וכנראה רק בדרך הזאת גם נצליח לסיים אותו בניצחון, ויש לי הוכחה שרק כך ננצח, גם אם אני לא צודק בכל מה שאמרתי עד עכשיו. בברכת השלום שבתפילת 18 נאמר, שים שלום, טובה וברכה, חיים, חן וחסד, צדקה ורחמים, עלינו ועל כל ישראל עמך, וברכנו אבינו כולנו כאחד יחד באור פניך. תגיד, יש אפשרות להתעלם מהקשר ההדוק שהברכה הזאת קושרת בין השלום מצד אחד ובין כולנו כאחד יחד מצד שני?
מכאן אמרתי לו, שאם אנחנו רוצים שעושה השלום במרומיו יעשה שלום עלינו, אנחנו צריכים לעמוד לפניו כשכולנו כאחד יחד. רק אז יבוא שלום, יחד בין אדם לחברו, יחד בין איש לאשתו, ובעיקר יחד בין כל חלקי האומה. וזה כתוב במפורש בדברי חז"ל ששאלו, מדוע דורו של אחאב שעובדי עבודה זרה היו, והיו יוצאים למלחמה ונוצחים, ותשובתם כתובה על הקיר. הם אומרים, לפי שלא היה ביניהם דוברי לשון הרע, לפי כך היו יוצאים למלחמה ונוצחים. ולכן, אם אנחנו רוצים בניצחון אמיתי שיביא עלינו שלום, אין די בתפילות וגם לא במלחמות. אמנם צריך להתפלל וגם צריך להילחם, אבל אם אנחנו רוצים שיתקיים בלוחמינו, ורדפו מכם 500 ו100 מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב, אנחנו נדרשים לאמץ את האחדות באופן מעשי, לקבל עלינו, לאהוב כל אחד ואחד מישראל, לא רק בעת מלחמה, אלא גם בעת שלום. ויהי רצון שבזכות האחדות ששבה אלינו בנסיבות לא נעימות, ישלח אב הרחמים רפואה שלמה לפצועים, ויוציא משעבוד לגאולה את החטופים והשבויים, ויחזק את לוחמינו ויצליח את דרכם, ויקיים בהם מה שכתוב, כי השם אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן.